היום מתחילים ללמוד את הדף היומי, אז עצה קטנה, שאלתי פעם את התלמידים של הרב מנשה קליין, זה שכתב את שו"ת משנה הלכות, תלמיד חכם עצום, אחד מהיהודים שיצאו מהשואה וממש זכו להקים עולה של תורה. שאלתי אותם, מה היה? ספרו לי על ההנהגות שלו. הם סיפרו לי שהוא היה רגיל להתפלל את ברכת אהבת עולם, לומר אותה ממש כדליבה, האר עינינו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך, להבין שלימוד תורה זה בא מתוך אהבת עולם של הקדוש ברוך הוא, וגם שזה בסוף הוא גבית הגאולה, מהר ואהבה לנו ברכה ושלום, מהרה מארבע כנפות כל הארץ. זה בחת התפילה, בחת הלימוד, הוא היה מנצל את הלילות שלו, במיוחד דל שבת ללימוד. ככה גם שמעתי מספרים על הבבא סאלי. היה רגיל את הלימוד שלו לעשות בלילה. קם מוקדם מאוד ולומד. אותו דבר מספרים על הרב אליושי, עליו השלום. שגם הוא היה לו מנהג לקום שעתיים לפני התפילה, וזה שעות שהיה יושב ולומד וחוזר על לימודו. האמת זה כתוב בשולחן ערוך. אז זה עצות לכל מי שרוצה להתחיל ככה מסלול של דף יומי, לזכור את העצות האלה, גם לכוון באובה לציון, ששם כתוב, שאשר הוא יפתח ליבנו בתורתו וישים בליבנו, צריכים כוח, אדם רוצה ללמוד את כל השעס, זה לא פשוט, צריך סייעתא דשמיא. אז ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה את עם ישראל כולו ללמוד תורה לשמה.